לפני שבוע, כשקניתי את גיליון פנאי פלוס כדי לראות אם טיילור ובן זיני השלימו אחרי הריב בתאילנד... אני נתקלתי שם בפרויקט מיוחד ליום העצמאות, הכי ישראלי שלי, פרויקט שבו כל מיני מפורסמים ענו על השאלה מה הכי ישראלי ביניהם, ועל השאר הופיע עומר אדם, שבעיניו הכי ישראלי זה להניח תפילין. אבל רגע, עומר, בואו נבדוק, אולי יש מצוות דתיות מנהגים אפילו יותר ישראלים. הנה, בבמת בידור ביום העצמאות ברמת גן, ילדה בת 17 עלתה מהקהל לשיר עם הזמר נתן גושן, והורדה מהבמה כאישה, ובקהל היו גם דתיים. גם זה ישראלי. בחולון, לרגל יום השואה, תוכנן אירוע בנוכחות ראש העיר בחסות העירייה, אירוע בהפרדה בין גברים לנשים. גם זה ישראלי. או אולי הכי ישראלי זה קצינה בצהל שהייתה אמורה באירוע לרגל יום הזיכרון בשנה שעברה לקרוא את תפילת תזכור, אבל הוחלפה בקצין כי היא אישה, ויש גם חיילים דתיים, והקצין גם בטח יקרי יזכור עם ישראל את בניו ואת בניו, כי למה להדליק סתם? היי, אין שום דבר מצחיק בחיילים שנפלו, אנחנו יודעים את זה. מה שמגוחך זה ההחלפה של הקצינה, ואולי בעצם הכי ישראלי זה מה שקרה בבסיס אחר של צהל בדרום, שבו חיילות היו אמורות לשיר בטקס יום הזיכרון, אבל מטעמי צניעות בסוף היו צריכות לדקלם במקום לשיר, כי אתם יודעים, יש גם חיילים דתיים, וביום הזיכרון יש את השירים הכי מחרמנים. אלי פלט עם החיוך הפתייני הזה שלו. אולי אלה דברים יותר ישראלים, אה? אומר אדם, כי להניח תפילין, אני לא יודע, אני לא יודע, לא כל ישראלי יכול לעשות את זה. נגיד אם זה ישראלי מסוג אישה, או מוסלמי, או נוצרי, או דרוזי, או טבעוני. יש להם בעיה עם הרצועות מאור, וגם אין להם כוח להרים את היד. רגע, עומר אדם אמר שתפילין זה הכי ישראלי? זה ממש קטע, כי תפילין אמרו שעומר אדם הכי ישראלי. ביום העצמאות הורידו מהבמה בהופעה של נתן גושן, הורידו מעריצה, ואני אומרת, חג כל כך לאומי, למה לא הוריד אותה לגמרי? אפשר להוריד אותה לחצי תורן? אני לא מבינה למה צריך להוריד מעריצה מהבמה ביום העצמאות, תנו לזה 20 דקות, כל הקהל עיוור מהפרקט. היא לא עלתה לשיר, היא פשוט ברחה מהסקילה. בקצב הזה סקילה תגיע. אתה יודע שאחרי ההופעה שהורידו את המריצה של נתן גושן מהבמה, אז עלתה עוד מריצה לבמה, עשתה סטייג' לייב, ונהרגה, כי כולם שם שומרים נגיעה. אבל מה הייתה המחאה? כאילו, זה הייתה במה שמותאמת לדתי? מה הבחורה הזאת חשבה? שהעלו אותה לבמה כדי לשיר? העלו אותה לבמה כדי שתעביר סמרטוט? נתן גושן, או ג'ון לנון הישראלי. בטח. אמר אף אחד אף פה. ואין יותר ישראלי מקהל יוצא סיירות, שחושד בכל אחד שמתנקש, וניסה לעצור אותה. בטח. אבל שנשים לא ישירו, זה לא כזה רעיון גרוע. תשאלו את מדונה. היה את הנושא הזה של ביום הזיכרון, שקצינה הוחלפה בקצין כדי לומר תזכור. אז אני לא מבינה, כאילו רק גברים אתם רוצים? מה, בטקס יום ה... כן. כן? אז מי... אבל איך יזכור בלי המזכירה שתזכיר? אוקיי, זה מספיק. הנקודה ברורה. הרחקה של נשים, השתקה של נשים, כדי שלא יחרמנו את הגברים הדתיים שצריכים להתרכז בענייני קודש, גם זה יכול לחשב דבר ישראלי. למה רק הנחת תפילין? אבל השאלה היא מה הכי ישראלי. בואו נבדוק. יש עוד מועמדים. זה קורה כמעט בכל יום, רגע לפני השקיעה. נהגים עוצרים את המכונית שלהם בשוליים של כביש אחת המהיר בין ירושלים לתל אביב, כדי להתפלל תפילת מנחה. שהם מסכנים בכך את עצמם וגם את הנהגים והנהגות האחרים שנוסעים בכביש. שיירת המכוניות בכביש אחת לכיוון ירושלים מתחילה להיעט, אלה שעות העומס של סוף היום, ולצד הנהגים והנהגות שתקועים בפקק עומדת בשוליים המכונית הזאת, הנהג הבין שהשמש שוקעת והחליט לעצור בצד כדי להספיק להתפלל תפילת מנחה. וזה תיעוד נוסף בנקודה אחרת על הכביש לירושלים, הפעם באמצע עיכול. גם הנהג הזה מנסה כנראה להתפלל בזמן ועצר בשוליים. כשהמתפלל יורד להתפלל, הוא משאיר את אשתו ואת הילדים ברכב. ואז אם יעבור איזה אחד עם מסעית או כל רכב אחר, הוא יכול לפגוע ברכב ועם כל היושבים ברכב. בחמש השנים האחרונות נהרגו 94 בני אדם בתאונות בשוליים. 70% מהתאונות בשוליים נגרמות בעקבות עצירה של רכבים, ומי שבדרך כלל נפגעים הם הולכי הרגל, בהם מי שיצא מהמכונית. אז תתפללו חזק, אה? תקשיבו, תקשיבו, זה לא מצליח. הרוגים בכלל ותאונות דרכים בפרט, שוב, הבדיחה היא עליהם.
הם הבדיחה. מסתבר שהתרנגולת באמת חצתה את הכביש, היא הייתה צריכה להשלים עניין בשוליים. אנשים מסכנים את עצמם, את המשפחות שלהם, את הנהגים האחרים, ועוצרים בשוליים כדי לא לאחר לתפילת מנחה. בכתבה מדובר על מאות מקרים כאלה. אולי זה הכי ישראלי. אולי הרצל, הוא נשאל ככה על המרפסת, רק כדי לצעוק לכולם מתי מגיע הרגע המדויק של השקיעה. והם עומדים בצד, בכביש אומר מתפללים, והכלב הקטן על הדשבורד, במקום כן הוא עושה לא. בצד בכביש אחד כדי להתפלל, זה באמת, זה הכי ישראלי, זה משלב הכל. יש לכם גם תפילה, גם סטייה מדרך הישר, גם תשלום אגרה מנופח, שוליים קיצוניים, רק חסר שם שפריץ של טחינה וזה בינגו. זה ישראלי, זה יהודי, זה יופי של דבר. מה עדיף? שמוסלמי יפרוש שטיח ויתפלל בכביש 6? שנוצרי יפתח עמדת וידועים עם כומר בצומת מסמיע? שהבאר יגרף את מחלף מסובים? תאמינו לי, יצאנו בסדר. אני מודה לי, אבל גם לי יצא פעם להתנסות לעצור את האוטו בצד הדרך ולהתפלל מנחה. הבעיה היא שאנשים אחרי זה התלוננו שזה הפרק הכי משעמם של מונית הכסף. חכו, יש לכם עוד גלגל הצלה אחד, בורא עולם. זה מאוד מאוד ישראלי לעצור להתפלל בצד הדרך. המצווה מתקזזת לך עם כל הפעמים ששיקרת להמצאה הכי ישראלית, איני הנהג. נכון. קשה לי להבין את התופעה הזאת, זה ממש ממש מקרה של האורות מעבבים ואין אף אחד בבית. אתה יודע מה יותר ישראלי מלהתפלל מנחה באמצע ההייווי? לעשות כסף על האנשים האלה. ועכשיו, חברים, שחס וחלילה, חס וחלילה, בן אדם יורד למנחה באמצע ההייווי, תעשה את זה כמו שצריך, שהאוטו לא ייקח אותך מסעית קיבינימט. אוקיי, הבנו לגבי תפילת מנחה בכביש מספר אחת. בואו נמשיך לבדוק מה הכי ישראלי. המועמד הבא הוא החרם על מפעל פניציה בירוחם, שמייצר בקבוקי זכוכית ומספק עבודה בירוחם, כן? לבערך 200 משפחות. עכשיו, למה חרם? כי חסידות גור החרדית גילתה פתאום שבמפעל יש תנור, ולתנור יש ארובה. והיות שהתנור עובד גם בשבת, אז העשן יוצא מהארובה גם בשבת, וזה חילול שבת בפרהסיה, שזה מוזר שאלוהים רואה עשן יוצא מהארובות, ופתאום כן מפריע לו שזה יהודי. עכשיו, חלק מכם, החלק המקולקל, אולי שואל את עצמו, למה אי אפשר פשוט לכבות את התנור נכון. בשבת? בבקשה. תסביר לו, מתן חודור. כי את התנור הזה לוקח שבוע לכבות ושבוע להדליק בחזרה. אם אתה עוצר אותו בשבת, אין לך זכוכית כל השבוע, ופיניציה לא תוכל לעבוד. ו-200 משפחות בדרום יאבדו את הפרנסה שלהן בגלל חסידי גור, ומה הם לא עשו בפיניציה כדי לרצות את החרדים מגור? הם הציעו להסיק גויים של שבת, הם הציעו לסמן את הבק בקבוקים הלא כשרים. הם הציעו להסיח את דעתו של אלוהים ולרכז 10,000 גייז בתוך בניין אחד בתל אביב. איפה המסיבה הזאת? אקספו. על חסידי גור, הם לא מבטרים. וכך עובד החרם של החרדים על פניציה. נציגי חסידות גור פונים אל חברות משקאות, רשתות שיווק ויקבים, ומזהירים אותם שלא לקנות בקבוקים מהמפעל. אין, החבר'ה האלה מגור הם קפדנים. נגיד ליצמן, כשהוא קונה בקבוקי מיץ פטל כדי לעזור לפדוקים, פדופילים לפתות ילדים, חשוב לו שזה יהיה קשה. חשוב לי לדבר. מה אתם? פדופיל שזה יהיה קשה. מה אתם אומרים? לקחת פרנסה מ-200 משפחות בדרום רק עם מפעל פניציה, חייב לעבוד בשבת. כמה זה ישראלי? אני לא מבין למה הם בכלל צריכים לקוחות במפעל הזה. תמשיכו לייצר בקבוקים, קחו אתם בעצמכם את הפיקדון. ישראלים מזה. פשוט, זה רוח עסקי, יוצא מן הכלל. מייצר את הבקבוק לפח. התנור חייב לעבוד 24/7, אז כל מה שאתה צריך לעשות זה לשנות את המדע, כמו שעשינו עם הדינוזאורים השקריים, שלא היו קיימים לפני שאלוהים ברא את העולם. כמו שעשינו עם מערת הנטיפים, שנוצרו על ידי ילדים מצוננים שטיילו במקום, ולא לפני מיליוני שנים. וכמו עם הברפקים של אנשים. ברור שאין דבר כזה. אין מצב שבשבת הם פשוט הכינו את הבקבוקים על פלטה? איזה בקבוק, מה, האלה שיוצאים עם העיוות? וואו. נכון בחבילה, תמיד שאחד עם הראש בפנים. אני לא עובדי נתן שיסגרו את המפעל בירוחם, הם מייצרים בקבוקי זכוכית. הדבר שהכי מפחיד את ביבי כרגע זה לשחק עם תושבי הדרום אמת או חובה. אני אגיד לך מה הבעיה עם חרדים שמחרימים מפעל של בקבוקים. שמילא שהם פוגעים בעובדים של המפעל, אבל עוד מעט לידם ייסגר מפעל של פקקים. מי שעושים מתבייש?
יוצאת אבל מהסגירה של המפעל זה לוסי איוב, כי אם סוגרים את המפעל, היא לא תוכל לבצע את תוכניתה הזדונית לגלגל את תלוש המשכורת שלה, להכניס לתוך המקסורית, לזרוק לים שאולי יגיע לחופי אירופה. רצינו בשלוש שפות. אפשר בקלות להגיע לפשרה, כמו עם האירוויזיון, אז הוסיפו 20 דקות לשבת, שעכשיו יוסיפו 20 יחידות לימוד מדעים, עד שיבינו שאין אלוהים והכל פיקס. תראו, זה מאוד ישראלי, כי ברגע שאתה מפטר 200 עובדים, זה 200 משפחות עניות, שחוזרות מיד בתשובה ומתחילות בניגוד להיגיון לעשות עוד ועוד ועוד ילדים. אתה מגדיל את האוכלוסייה באופן משמעותי, ניצחון דמוגרפי ליהודים, כל הכבוד לחסידות גור. אבל יש לי את הפתרון. כי חסידות גור היא מחרימה את פיניציה כי הם עובדים בשבת. עכשיו, ליצמן הוא מחסידות גור. אז מה שבסך הכל פיניציה צריכים לעשות כדי שחסידות גור תתמוך בה, זה להסיק פדופילים בשבת. אתה יודע, זה היום היחידי החופשי שלהם, כל השאר גני ילדים פתוחים. תודה ברורה. חרם שיביא לסגירת מפעל ישראלי, ציוני, בפריפריה, מפעל שמספק פרנסה ל-200 משפחות, זה לא כל כך ישראלי, נכון? זה לא תורם למדינת ישראל, למרות שתכף יהיה עוד סבב לחימה עם עזה, ואז אולי עדיף שבדרום יהיו כמה שפחות זכוכיות. הנה מה שאני רוצה להגיד. אנשים כמו ליצמן ודרי וסמוטריץ', הם כבר כנראה לא יסכימו איתי איך המדינה שלנו צריכה להיראות, להתנהל. הם ואני לא נראה שום דבר עין בעין, הם גם חושבים שבנים שמסתכלים אחד לשני בעיניים זה הומוי. זה כן רואה איתם, עין בעין. לא משנה. אבל כשעומר אדם חושב שלהיות ישראלי טוב זה להרים עיניים לשמיים ולנהל שיחה עם חבר דמיוני בלתי נראה כמו איזה שני משוגעים, כשעומר אדם אומר למאות אלפי המעריצים החילונים שלו, קוראי פנאי פלוס, שלהניח תפילין זה הדבר הכי ישראלי, אנחנו בבעיה. להניח תפילין זה לא הכי ישראלי ב-2019, זה אפילו לא הדבר הכי יהודי. זאת גם לא תחרות ספורטיבית שצוברים בה נקודות, ואם זאת הייתה תחרות ספורטיבית, היא הייתה ברמה מאוד נמוכה, כי כולנו יהודים. ב-2019 אפשר להיות ישראלי ויהודי בלי לקיים אף מצווה, בלי להאמין באלוהים בכלל. וזה לא רק אומר אדם, כמובן, שחושב, או יותר נכון, מרגיש שלהיות מסורתי זה יותר ערכי, יותר ישראלי, יותר יהודי, יותר עמוק. מלהיות חילוני. תראו את המנהיגים הפוליטיים עלק של המחנה החילוני. אין תלית שלא ראויה להתעטף בה ביום כזה. זה חלק מחיי האמונה. אוקיי, חברים. יברכך, יברכך השם וישמרך. יאר השם פניו אליך ויחונקה. יישא השם פניו אליך. וישם לך שלום. תשמע, יהודי לא יכול באמת לא להאמין באלוהים, בסדר? וגם לי יש כיפה בכיס, אני הולך עם כיפה בכיס, והכל כך צריך להיות. אוקיי, הכיפה בכיס של גבאי, לכו תדעו מתי הוא יצטרך בהפתעה להגיד קדיש על המפלגה שלי. אתה חייב בשלוף כיפה. גבאי, אבי גבאי. וגנץ ולפיד, מנהיגי הציבור הישראלי, החילוני, הרציונלי. איזו בושה. במקום להשוויץ בערכים החילוניים המודרניים, חופש, שוויון, דמוקרטיה, הומניזם, ביקורתיות, סקרנות, מדע, הם מתחנפים לציבור שומרי המסורת. אולי הם בעצמם שומרי מסורת. לא יודע. בינתיים המסורת היחידה שנשמרת זה שהם מפסידים לביבי.